Today, it's 13 July 1985. It's 4:33 a.m. Mother Leah finishes constructions. She wakes up Father Eli and screams, "Take me rush to the hospital. I have Yeridat Mayim." He rushed her to the hospital with the Dodge. 6:20 p.m. Moshe Berry is burned. Today, 25 years later, Moshe is getting married. היי 1, היי 2, וואלק 3 לא עובד? מה קורה פה ערב חבר'ה? ערב טוב חבר'ה, יש מצב רוח? כי באנו לעשות לזוג שמח. אז תנו כפיים בכל הכוח, כי עבדנו קשה, עף לנו המוח. אז חבר'ה, ידיים באוויר, כפיים היי, כפיים או, כפיים וואו. אורקו סודבקה היה בנדוק. חמישי כבר מאוחר ומשה בלשכה נשאר, כולם יושבים בדבלין בר והנה מתקשר השר. יש לי ישיבה דחופה עם כבוד שר האוצר, ומשה לא רוצה לנסוע כי לראות את שפרה הוא נשאר. שפרה לטלפון עונה והנה מגיעה תלונה, למה משה לא ענה? הוא כל הזמן בממתינה. ומשה אומר לה תנתקי תמיד כשאת נמצאת איתי, אומנם השר עכשיו הבוס אבל בסוף תשבור את הכוס. תשבור את הכוס, תשבור את הכוס, תשבור את הכוס, תשבור את הכוס. 2 בלילה כבר מאוחר, כולם יצאו כבר מהבר. משה עייף מליל אמש, מהנסיעה לעיר בית שמש. יום שישי על הבוקר, הטלפון כבר מצלצל, ומאיר על הקו אומר תקום כבר אל תתעצל, סע לשוב במהירות, תביא פיתוחים ואדמות, ואל תשכח גם להביא לי רגות ובגרות וגם קרח. משה אומר לו בשמחה, אעשה הכל למענך. מגש אורז ממלאה כבר בדרך לביתך. יום שבת שקועים בפוקר והמפסיד משלם את הסנוקר. משה משחק את הבוס כי הוא הולך לשבור את הכוס. השיר לשפרה ולך לאחל אושר ושמחה, הרבה ברכה והצלחה, אנחנו אוהבים אותך. לשבור את הכוס, לשבור את הכוס, לשבור את הכוס, לשבור את הכוס, לשבור את הכוס. לשבור את הכוס, לשבור את הכוס, לשבור את הכוס. יום שבת שקועים בפוקר והמפסיד משלם את הסנוקר. שחק את הבוס כי הוא שכח את הכוס. איך אתה שוכח? לשבור את הכוס. השיר לשפרה ולך לאחל אושר ושמחה, הרבה ברכה והצלחה, אנחנו אוהבים אותך. לא הסתיר אבל הוא לא שר. תרקוד זה הכל למענך.
תפסיק כאילו לפחות בגלל העיכוב. כבר בדרך לביתך. שבת, רואים בבוקר, והמפסיק טלפון. איך זה יצא? שמשחק הכל. אני נהנה תשבור את הכוס לשפרה, עכשיו אפשר לגלות מיהו משה האמיתי. Hi, my name is Rocky Balboa. I live in Israel. I live in ישראל המורחבת 129/2.